כשאנו לומדים בכיתה על תואר הפועל, מלמדים אותנו בדרך כלל דרך רשימות של סוגים של מילים, שבעצם אם נסתכל מה שהמילים האלה עושות, הן עונות לנו על אחת משלוש השאלות. איך עושים פעולה מסוימת, או מתי עושים את הפעולה, או איפה עושים אותה. אבל מה לעשות שאנחנו מתקשים לזכור כל כך הרבה מידע, וכאן נכנסת שיטת שלוש השאלות. זאת שיטה שתעזור לנו להבחן כל מילה שאנחנו חושדים בה אם היא תואר או תואר הפועל בצורה מדויקת. אז שיטת שלוש השאלות, ובואו נראה איך היא עובדת. אם ניקח משפט לדוגמה, דנה דיברה איתו בפרטיות. אז קודם כל בואו נמצא את הפועל במשפט, וזה יעזור לנו להדגים. אז בואו נראה, המילים שאנחנו כבר יודעים להבחן, הם שמות עצם. דנה זה דוגמה לשם עצם פרטי. דיברה, הוא הפועל במשפט. איתו זו מילת יחס שכרגע לא נתייחס אליה, והמילה שאנחנו רוצים לדעת להבחן זאת המילה בפרטיות. אנחנו רוצים לדעת מה זה, תואר הפועל או לא תואר הפועל. לכן אנחנו נקשר את המילה בפרטיות ביחס לפועל. ביחס לפועל דיברה. ואנחנו נשאל שלוש שאלות, אולי אפילו לא נגיע לכל השלוש, ואם בפרטיות היא תשובה הגיונית לשאלה, אז סימן שמדובר בתואר הפועל. איך דנה דיברה? בפרטיות. כבר על השאלה הראשונה מצאנו. המילה בפרטיות אכן עונה באיזה אופן היא דיברה. היא דיברה איתו בפרטיות ולא בפרהסיה, בציבור. ולכן בפרטיות ענתה לנו על השאלה איך, זאת אחת משלוש השאלות, ולכן היא תואר הפועל. המשפט הבא הוא דומה מאוד, אבל שונה. שימו לב שכאן, נכון, מדובר באותו פועל, דיברה, אבל אנחנו רוצים להבין מהי המילה פרטי. האם גם היא תואר הפועל? בואו נראה. שיטת שלוש השאלות. אז אני שואלת, איך דנה דיברה? תשובה, פרטי. לא, זה לא עונה לי על התשובה, כי פרטי, אנחנו נגיד באופן פרטי, אבל אנחנו לא נגיד היא דיברה איתו פרטי. מתי היא דיברה? פרטי לא עונה על שאלה של זמן. לא כתוב לי פה היא דיברה אתמול או בשבוע שעבר. איפה היא דיברה? גם זו לא עונה, כי איפה היא דיברה? פרטי. פרטי זה לא שם של מקום או תיאור של מקום. ולכן, מכיוון שפרטי לא עונה על אף אחת מהשאלות באופן הגיוני, אז אנחנו מבינים שפרטי זה תואר. במקרה הזה, המילה פרטי מתארת את שם עצם טלפון. טלפון פרטי לעומת טלפון ציבורי למשל. כעת נסתכל ביחד על דוגמה נוספת. היא דיברה איתו בכיתה. אז שוב, אנחנו נאתר את הפועל, אבל לפני הפועל יש לנו מילים שאנחנו צריכים להבחן, להבין שלא מדובר בעוד פעלים. אז היא זה שם עצם, גם גוף כמו היא, הוא, הם שמות עצם כמובן. דיברה היא הפועל כמובן. אמרנו שאיתו מילת יחס שאנו לא מתייחסים אליה כרגע, ואנחנו רוצים לדעת מה היחס של המילה בכיתה לפועל שלנו דיברה. אם המילה בכיתה תענה לאחת משלוש השאלות, אני מזכירה, אז מדובר בתואר הפועל. אז בואו נעשה עתה כעת. לא עונה על איך דיברה, מתי דיברה, איפה דיברה. כן, איפה דיברה? בכיתה. נכון, אז בכיתה עונה על השאלה איפה, ולכן, מה אנחנו יכולים להגיד שבכיתה? אז תואר הפועל הוא בכיתה. יפה מאוד, תואר הפועל הוא בכיתה, כי הוא ענה לנו על אחת משלוש השאלות. אז שוב, ניקח משפט דומה מאוד, אבל בהבדל נוסף. ובואו נראה. אז כמובן הפועל הוא דיברה, אוקיי? במסיבה, מסיבה זה שם עצם, ואנחנו רוצים להבין אם הכיתתית, נכון? אם הכיתתית עונה על אחת משללות. אז איך היא דיברה? כיתתית. לא הגיוני לנו. מתי היא דיברה? כיתתית. גם לא הגיוני.
איפה היא דיברה? כיתתית. כיתתית זה לא בכיתה, אנחנו לא יכולים להגיד איפה היא דיברה איתו? כיתתית. אז לאיזה מסקנה אנחנו יכולים להגיע עכשיו? אז אם התשובה היא לא על 3 השאלות, נשארנו עם תואר. נכון מאוד. כיתתית היא תואר. במקרה הזה כיתתית מתארת את המסיבה. מסיבה כיתתית לעומת מסיבה כללית או מסיבה פרטית. ועכשיו הגענו לחלק הכי קל לאבחון. בכל פעם שיש לנו מילים שמתארות זמנים, כמו אתמול, היום, מחר, בשנה שעברה, בשנה הבאה, אנחנו נדע שתמיד מדובר בתואר הפועל. בואו נראה מבחינת ההסבר מדוע. מדוע תמיד זמן מתאר לנו פועל? זה אף פעם לא יכול לתאר לנו שם עצם. נסתכל על המשפטים האלה, דיברתי איתו אתמול, אדבר איתו מחר. אז אני אומרת לכם שזה תמיד תואר הפועל, אבל עכשיו אני אסביר מדוע. בואו נראה, ניקח את דיברתי ואדבר. הרי מה זה דיברתי? המילה דיברתי מכילה בתוכה את המילה אני דיברתי. גם אדבר מכילה אני אדבר. נכון? אני נמצא בפנים. ואם נשים לב, הרי אנחנו נראה שאני לא משתנה. זה נשאר אני בעבר, אתמול, ואני אדבר מחר נשאר אני. אני תמיד נשאר אני, כמו שאומרים. אבל דיברתי משתנה לאדבר. זוכרים שדיברנו שלפועל יש את הכוח היחיד משאר המילים לזוז בזמן. מכיוון שרק הפועל יכול לזוז בזמן, אז מילות זמן יכולות לתאר לנו רק פועל, לעולם לא שם עצם. ממש קלות. תיאור זמן הוא תמיד תואר פועל. אבל בעברית כמו בעברית, העניינים מסתבכים. לפעמים אותה מילה, במשפט אחד יכולה להיות תואר, ובמשפט אחר יכולה להיות תואר הפועל. בדרך כלל גם בגלל שגיאות ניסוח שמנסחים לא נכונה את צורת המילה שאמורה להיות. אז אם נסתכל, דוגמה, הילד הטוב ניגן, לעומת המשפט, הילד ניגן טוב. בשני המשפטים מופיעה לי המילה טוב. בשניהם היא מתארת, כי טוב זה תיאור, כמו רע, כמו יפה, מכוער, נכון? זאת מילה תואר. אבל באחד מהמשפטים היא מתארת תואר, ובשני, במשפט השני, היא תתאר לנו תואר הפועל. תדעו היכן זה תואר והיכן המילה היא תואר הפועל. אז אני מזמינה אתכם להשתמש בשיטת 3 השאלות, לכתוב לי איזה משפט מתאר בו המילה טוב מתארת את תואר הפועל, ובאיזה משפט היא מתארת תואר, ואני מבטיחה לענות לכל תגובה אם התשובה שלכם היא נכונה או לא נכונה. אז נסכם. ראינו שבשיטת 3 השאלות אנחנו פשוט צריכים לשאול 3 שאלות פשוטות, אפילו לא את כל 3. לפעמים כבר אחרי השאלה הראשונה או השנייה אנחנו כבר נדע אם מדובר לנו בתואר הפועל. ובכל זאת, כדי שנזכור שמדובר בשאלות איך, מתי ואיפה, אנחנו יכולים לתת ראשי תיבות. האות א' הראשונה תזכיר לנו את השאלה איך, האות מ' תזכיר לנו את השאלה מתי, והאות א' האחרונה תזכיר לנו את השאלה איפה. ובראשי תיבות קיבלנו אמא. אמא, איפה תואר הפועל שלי?